כן, אז אנחנו יודעים שאנחנו כבר התחלנו, בטוח שכבר בני ישראל התחילו לחפש אחר החמץ, אחר החמץ בכל מקום שיש. למשל, לא לשכוח את הילקוטים של הילדים. הילקוטים של הילדים, שם יש בטח ב100% יש שם חמץ, בגלל שכל השנה הוא מביא לבית ספר ממתקים וכל מיני דברים שהם ב100% חמץ. אז לכן גם שם צריך לחפש את הילקוטים בתוך הכיסים של הילדים, גם כן. איפה שצריך, בכל מקום צריך לחפש ולבדוק, בכל מקום. בכל שכן במקומות שהם מיועדים, שאנחנו יודעים ב100% שיש שם חמץ, אז צריך שם לעשות את הבדיקה בצורה יסודית וטובה. יפה. עצם המצווה של בדיקת חמץ, שזה מצווה, כן, עושים את זה אחרי השקיעה. כן, אחרי השקיעה, כלומר, השנה זה יוצא יום ראשון בלילה. יום ראשון בלילה, הוא מתחיל אחרי השקיעה, הוא מתחיל את הבדיקת חמץ. ומיהו בדיעבד, אם בדק החמץ אחר השקיעה קודם צאת הכוכבים, יצא ידי חובה, ונכון לחפש ולבדוק עוד זמן מה בליל י"ד. כן, שצריך לחפש את זה כשאנחנו כ-20 דקות לאחר שקיעת החמה, 20 דקות שזה כבר צאת הכוכבים, אז מתחילים לחפש, לא לפני. ואנחנו צריכים לדעת, וזה בטח, זה כולם יודעים, שמחפשים בכל מקום שיש בבית, לא רק בחדרים, לא רק בארונות, אלא כמובן את המקרר, כל מה שיש כדי שיש עלול שיהיה חמץ, אז בודקים. מכיוון שאנחנו בודקים, מנקים את הבית בצורה יסודית לפני הליל י"ד, כלומר לפני השנה יום ראשון בלילה, ואין כבר חמץ בגלל שכבר מתחילים כבר לבשל עבור ליל הסדר, אז אנחנו יודעים שאין כבר חמץ. אז יש מנהג שמכינים 10 חתיכות קטנות של לחם של פיתה. עדיף פיתה בגלל שבפיתה אין פירורים, אז לכן עדיף להשתמש בפיתה ולחסות את זה בנייר אלומיניום טוב, ושמים מתוך נייר אלומיניום בתוך שקית, ככה אין חשש. אלומיניום. או ישר בתוך הזה, ישר בתוך השקית, שיהיה סגור טוב. וזה המנהג הזה, הוא מנהג על פי הסוד, צריך לדעת שזה מנהג על פי הקבלה. הביאור חמץ ככה. אני מדבר על הבדיקה בלילה, השנה יום ראשון בלילה, כן? יום ראשון בלילה, אז מכיוון שהבית כבר נקי לפסח, אז לכן כדי שהברכה תחול על משהו שמצאנו חמץ, אז יש מנהג על פי הקבלה להכין 10 חתיכות קטנות. בגלל שניקו. כן, כבר אין כלום. ואין חמץ. כן, אין כלום. ויסמוך על פיתול. עכשיו צריך זה קורה הרבה, אני שמעתי הרבה סיפורים שהניחו את 10 הלחמים האלו, החתיכות הקטנות, ובסופו של דבר שכחו איפה הניחו את זה. כן. זה גרם לבעיות. אז לכן אני נוהג שמי שמניח הוא רושם בפתק איפה הוא הניח את זה. יצלם את זה. כן, ככה אין בעיה. בכל מקרה, אם מצאנו למשל 8 חתיכות בתוך שקיות, אז עוד 2, אז מה עושים? אז מחפשים, במידה שהוא לא מצא, אז יש פתרון לזה, שהרי אנחנו אומרים ביטול. מה הכוונה אומרים ביטול? כלומר שגם אחרי הבדיקה בלילה, השנה ביום ראשון, אחרי שאנחנו עושים את הבדיקה, אנחנו אומרים את הברכה, ויש נוסח על ביעור, שכל מה שנשאר הוא אצלי הפקר. זה דבר ראשון. וגם למחרת אנחנו גם כן
למחרת, כלומר השנה יום שני בבוקר. גם אנחנו אומרים את הנוסח הזה, זה מובא בהגדות של פסח, שאנחנו אומרים שכל מה שנשאר, שלא הצלחנו למצוא חמץ, אם יש חמץ, אז אנחנו מבארים אותו, וזה נחשב כאילו אין כלום, זה כבר לא שלו. מכירת חמץ. זה כבר לא שלו. לא, מכירת חמץ זה משהו אחר. אנחנו מדברים עכשיו על הבדיקה. יש לנו שני שלבים. בדיקה השנה ביום ראשון בערב, ואחרי הבדיקה אנחנו אומרים נוסח של ביעור, וגם למחרת השנה יום שני, אנחנו שורפים את החמץ שנשאר, יכול להיות פה את 10 החתיכות הקטנות, ואם אנחנו נאבד לנו איזה חתיכה קטנה, אז אנחנו גם בבוקר, ביום שני בבוקר, אנחנו אומרים נוסח של ביעור, כן? שזה כבר לא שלנו, אנחנו מבארים וזה, אנחנו אומרים בצורה ברורה שכל חמץ שנשאר בבית הוא נחשב כמו חול ממש, ואז זה מועיל ואנחנו לא עוברים על בל ייראה ובל יימצא. הבדיקה צריכה להיות לאור נר שעבה, אבל נר אבוקה פסול לבדיקה. אם זה להבה גדולה זה לא טוב. למה? מפני שאינו יכול להכניסו לחורים ולסדקים. הרי למה אנחנו משתמשים בנר קטן שעבה? כדי לראות בחורים, בפינות, אם יש איזה חמץ שמה. אבל אם זה אבוקה, שזה הרבה אש, אז הוא יפחד להיכנס, בגלל שהוא יכול לשרוף את הבית. לכן משתמשים בנר של שעבה, המנהג של שעבה. ונמצא ליבות, כן, ואם עבר ובדק לאור האבוקה, צריך לחזור ולבדוק בנר כשר. תראה, זה לא פשוט, שאם הוא עשה את זה עם הרבה, עם להבה גדולה, כלומר, כן, משהו רציני, לא יצא ידי חובה, אלא הוא צריך לחזור את הבדיקה עם נר של שעבה, נר קטן, ואז הוא יכול לחפש בכל פינה ופינה. אך לא יברר שנית. ושתי נרות כלואות של האבן נוגעות זו בזו, זה גם, זה דינם כאבוקה. אפילו מה שאנחנו משתמשים במוצאי שבת להבדלה, זה אנחנו לא משתמשים בזה לליל הסדר, בליל בדיקת חמץ. אנחנו משתמשים רק בפתיל אחד בלבד, שזה משהו קטן ביותר. אבל אם הפתילות נוגעות זו בזו, נחשב הכל לנר אחד כשר, אבל אם יש לך כמה פתילות, והפתילות הן ממש שזורות אחד עם השני, אז זה בסדר. זה בסדר. רק שלא יהיו מחולקות, אלא שזורות אחד עם השני, אז זה בסדר. ואז הוא יכול לעשות את הבדיקה. הוא פנס, כן. הנה עכשיו אנחנו רואים. זה לכתחילה לעשות נר של שעבה. הוא פנס כיס קטן שיכול להכניסו לחורים ולסדקים. וכן נר חשמלי קטן שאפשר לטלטלו בכל פינות הבית, מותר לבדוק בהם בשעת הצורך, שאין לו נר אחר כשר, ויכול גם כן לברך עליהם, ואין זה דומה לאבוקה. אם הוא יכול להשתמש אפילו באור של הנייד, אור של הנייד, או פנס, כן? זה בדיעבד זה כשר. אם אין לו נר, אז הוא יכול להשתמש בדברים החשמליים, וגם לברך, זה גם בסדר. זה גם בסדר. עכשיו, אני שמעתי שיש מנהג שמכבים את האורות. כן, מכבים את האורות. זה מנהג, כן, זה מנהג, ככה הוא רואה טוב. אבל זה לא חובה, ועת צורך לכבות את האור החשמל הדולק בבית בעת בדיקת חמץ. כלומר, אם זה למשל בן אדם מבוגר, דוגמה, בן אדם מבוגר, אז הוא צריך לראות לאן הוא הולך. יש מדרגות, יש פינות וזה. אם לא יהיה אור, אז הוא יכול לדפוק את הראש, הוא יכול ליפול, זה מסוכן בשביל בן אדם מבוגר. אז כשיש מצב כזה... חייב לפזר בכל הבית? אי אפשר לפזר בחדר אחד? מה לפזר? את 10 החתיכות האלה. חייב בכל הבית? למה? לא חייב בכל הבית. אבל למה אנחנו עושים את זה? למה אנחנו מפזרים את זה? כדי שאתה תבוא לבדוק בכל מקום ומקום. הרי כשאתה מחפש
אחר החתיכות האלו, אתה בד בבד אתה בודק, וזה המטרה, זה המטרה. לכן זה לא חובה לכבות את האור. מי שנוהג לכבות את האור, אין בעיה, וכשהאור מכובה אז הוא רואה יותר טוב את הפינות, בגלל שכל האור הוא מפוקס על הפינה. אבל אם זה קשה לו לכבות את האור, אז אין שום בעיה להדליק את אור החשמל. עכשיו ככה, בדרך כלל כשיש מצווה, לא נוהגים לאכול לפני כן. למה? בגלל שהוא אוכל לפני כן, אז הוא יכול לשכוח ולאחר את המצווה. לכן אסור לאכול, גם כן פה במצווה של בדיקת חמץ, אסור לאכול סעודה של פת או עוגה יותר משוק הביצה, קודם בדיקת חמץ. אפילו חצי שעה לפני הצאת הכוכבים. אבל לאכול משהו ארעי זה בסדר, אבל לשבת ולאכול, אז זה בעיה, לא עושים את זה. למה? בגלל שהוא יכול להאריך את הסעודה, ואז הוא לא יעשה את זה בזמן. אם עדיין, אז בדרך כלל, מה לגבי ערבית? אם עדיין לא יתפלל ערבית והגיע זמן הבדיקה, יקדים להתפלל ערבית ואחר כך יבדוק, ואם יש שם איש אחר יאמר לו שיזכירו לבדוק מיד לאחר תפילתו. בדרך כלל מתפללים ערבית, ואחרי תפילת ערבית הולכים לעשות בדיקת חמץ. עכשיו, אם הוא לא הספיק להתפלל תפילת ערבית, והוא רוצה להתחיל את המצווה של בדיקת חמץ, אז הוא יעשה תפילת ערבית, ואז אחר כך, אפילו שזה קצת מאוחר, הוא יעשה את הבדיקה. אם יש מישהו שיזכיר לו שלא יתפלל ערבית ושלא ישכח, אז כשמגיע הזמן, צאת הכוכבית מגיע, מיד הוא מתחיל את המצווה של בדיקת חמץ, ואז החבר שלו יזכיר לו שלא יתפלל את הערבית, ואז הוא יכול ללכת ולברך ולהתפלל תפילת ערבית. יש לנו שתי ברכות. קודם הבדיקה זה מופיע בסידורים, בהגדות של פסח. קודם הבדיקה צריך לברך ברוך אתה השם מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. למה אנחנו מתפללים אומרים את הברכה על ביעור חמץ ולא על בדיקת חמץ? בגלל שאנחנו הולכים לפי הסוף. הסוף זה הביעור שאנחנו שורפים. לכן אנחנו מברכים על הפעולה האחרונה. לכן אנחנו אומרים וציוונו על ביעור חמץ. ומה שאינו מברך על בדיקת חמץ, לפי שכל הבדיקה אינה אלא לצורך הביעור, זה לא הבדיקה עצמה, זה כדי למצוא ואז לקיים את המצווה, לבאר את חמץ שלא יישאר חמץ ברשותך. לכן אנחנו מברכים על הפעולה האחרונה שזה הביעור. לכן אנחנו מברכים על ביעור חמץ. ואסור לדבר בין הברכה לבדיקה. זה אנשים לא שמים לב או לא יודעים. ואם עבר ודיבר דברים שאינם מעניין הבדיקה, צריך לחזור ולברך. אתם שומעים? ואם הוא דיבר בדברים שאין להם קשר לבדיקה, אז זה הפסקה, והוא צריך לחזור ולברך. אם הוא מדבר דברים, הוא שואל כמה חתיכות כבר מצאתי, או שהוא אומר דברים שהם קשורים לבדיקה זה לא הפסק, אבל דברים שהם לא קשורים לבדיקה זה בעייתי, ואם הוא דיבר הוא צריך לחזור ולברך. ובאמצע הבדיקה רשאי לדבר בכל מה שיש בו צורך לעניין הבדיקה, אבל לא ישיח בדברים אחרים כלל. אפילו כבר התחיל בבדיקתו עד אחר הביטול, שיש אומרים שצריך לחזור ולברך גם באופן כזה, ועוד שעל ידי זה אינו נותן ליבו לבדוק כראוי. מכל מקום, אם עבר וסח אפילו בדברים בטלים, אינו חוזר לברך. להלכה, מה שאנחנו אמרנו, זה הרבה פוסקים אומרים את זה, שאם הוא אמר דברים שאינם קשורים לבדיקה, חוזר ומברך. אבל הוא אומר, מכיוון שיש מחלוקת בזה, אנחנו אומרים על זה ספק ברכות להקל. ולכן הוא לא יברך, הוא לא יחזור ויברך. עכשיו, אם הוא צריך, באמצע הברכה הוא צריך אשר יצא, זה לא בעיה. הוא יכול לברך
אשר יצר, זה לא נקרא הפסק. איך באמצע ברכה? אם באמצע, לא באמצע ברכה, סליחה, באמצע הבדיקה. באמצע הבדיקה, סליחה. אין לברך ברכת שהחיינו על מצוות בדיקת חמץ, ומכל מקום הועיל וכמה פוסקים כתבו שצריך לברך שהחיינו על בדיקת חמץ, וכן הסכים להגות בעל הפרי חדש. אז יש כאלו שמקפידים לזה, אז הם משיגים פרי חדש, ואז הם מברכים שהחיינו. ולהניחו לפניו בשעת הברכה על ביאור חמץ לפני הבדיקה, אך יברך שהחיינו אחר שיתחיל קצת מהבדיקה. כלומר, הוא מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידש לנו מצוות ציוונו על בדיקת חמץ, על ביאור חמץ, שזה חוזר גם על הבדיקה וגם על הביאור כמו שהסברנו. הוא מתחיל קצת לחפש, לבדוק את החמץ, ואז הוא מברך ברכת שהחיינו, ואז הוא ממשיך והוא מסיים את הבדיקה. אך יברך שהחיינו אחר שיתחיל קצת בבדיקה, כדי להסתלק מחשש הפסק, ואחר שיגמור הבדיקה יברך ברכת העניינים על פרי ויאכלנו, אבל אין זה אלא ממידת חסידות. אם אתם שומעים שיש דבר כזה, אז תדעו לכם שזה לא חובה, זה מידת חסידות. עכשיו, לגבי הבדיקה, אנחנו לא מסתפקים רק בתוך הבית, אלא כך, כל מה ששייך לך. בברכה אחת שמברך על הבדיקה, יכול לבדוק כמה בתים או חנויות, אפילו אם הם רחוקים קצת זה מזה, אין ההליכה נחשבת להפסק. כלומר, אתה גר ברובע י' ויש לך חנות ברובע י' ג'. אז אתה אומר את הברכה בבית שלך, אחר כך אתה לוקח את הרכב, אתה הולך לחנות שלך, בודק שמה, ומה שאתה לוקח את הרכב מהבית שלך לחנות, זה לא נקרא הפסק. זה לא נקרא הפסק. הוא יסיים לבדוק בחנות, יחזור לבית שלו, ואז הוא אומר את הקטע האחרון שאומרים אחרי הבדיקה. גם לבדוק את האוטו. כן, כמובן, כן, כן. רק אם הוא רוצה לעשות את זה בשתי שלבים, כן, יש אפשרות. אם יש לו איזו סיבה, שאחרי הבדיקה בבית קשה לו ללכת לחנות, הוא רוצה לעשות את זה בשני שלבים, זה אפשרי. זה אפשרי אם זה רחוק ממש. אם זה רחוק ממש, הוא יכול לעשות את זה בשני שלבים, זה לא, זה ניתן לעשות. יש לו מקום עבודה שלא חוזרים אליו בפסח. מקום עבודה, אתה בא לבית? לא, כן, הוא לא חוזר, הוא סגר את החנות, זהו, כל הפסח. לא, אז הוא צריך לבדוק, ודאי הוא צריך לבדוק. הוא חייב לבדוק. כל מה ששייך לך, אתה חייב לבדוק. אם אתה צריך לבדוק, אתה אומר, הוא ימכור את זה. לא, הוא לא חוזר לעבוד בפסח. לא קשור שהוא לא חוזר לעבוד. אם זה שלך, החנות שלך, אז זה רכוש שלך, כמו בית זה רכוש שלך, אתה חייב לבדוק. פיצריה בטוח אי אפשר לעשות הכשר, סוגרים אותה. פיצריה, זה שייך לבעל הבית. הבעל הבית הוא צריך איך הוא יעשה הכשר? גם במטוסים של אל על מנקים. פיצריה זה קמח 100%. הוא סוגר בטוח, הוא לא פותח. כן, בכל זאת הוא צריך לבדוק. הוא עושה בדיקה שמה? בוודאי. לא מוכרים, סתם ככה אני אומר בסוגריים, לא מוכרים חמץ גמור. אם יש לך לחמים בבית... רגע, הפיצריה צריכה לנקות בפסח? כן. איך יתנקה? ינקה. אם יש לך לחמים בבית... מעצרת מאפייה? רגע, אם יש לך לחמים בבית, לחמים. זה משהו אחר. רגע, אתה לא יכול להכניס את הלחם הזה בתוך הארון של החמץ, ולכתוב אני מוכר לגוי. יש ארונות חמץ לאנשים. אז אני אומר, מוכרים חמץ, אם יש לך פתיתים, אם יש לך ספגטי, אם יש לך וויסקי, אתה שם את זה בתוך הארון ומוכר. אבל אם יש לך לחם גמור, אי אפשר לשים את זה בארון של חמץ ולמכור את זה. זה לא שייך. שאפשר גם חמץ גמור למכור. גם לחם? כן. מי אמר? הרב אבוטבול.
כן? לא יודע, לא ראיתי, אולי נראה את זה לא, בפנים. זה חנות פיצריה. למה אשתתים יש להם ארון של חמץ בתוך הבית במטבח? הייתה לי שכנה כזאת. כן, לכולם יש. זה הסופר? לכולם יש. לכולם לפני פסח, אז הם מייחדים מקום איפה שיניח שם את החמץ, ואז הוא מוכר את החמץ, וכשמה כתוב, אני מוכר את החמץ בארון שנמצא במטבח. ובמקום איפה שהוא מניח, איפה שיש שם חמץ, אז הוא שם איזה שלט, מכור לגוי. זה ידוע. אבל בדרך כלל, נראה את זה, מה שאתה אומר, זה קצת חידוש. מה ההבדל בין פיתה לבין חבילת ופלות, שזה גם חמץ? יש הבדל? אז אין הבדל. אז חבילת ופלות שומר, והפיתה, שזה חמץ גמור, הוא לא מוכר. זה אותו דבר. זה הוא לא מוכר. מה? פיצה זה 100. לא, הוא אומר שלא למכור. לא, אני אמרתי שלא שומרים לחם בתוך הארון ומוכרים את זה. אז הוא אומר שהוא ראה שהרב אבוטבול אומר שגם לחם אפשר למכור. שמעת את זה רבי איינקב? שמעת את זה פעם? תראה, אם אתה, כמו שאומר, יש לך ופלות, אז זה כן מותר ולחם לא מותר, זה אותו דבר. נו, אז גם ופלים לא מוכרים. זה לא מותר, הבעיה זה אחר כך אני יכול את זה, הרי פסח שעבר לפסח. אתה מוכר את זה לגוי, זה בעייתי. יש את העניין הזה של חמץ שעבר עליו הפסח. לא רק זה, אבל זה לא חמץ שעבר עליו הפסח, אם הוא נמכר. אם הוא נמכר, נכון. נראה, כשנגיע לזה, נראה אם יש שיטות שאומרים שחמץ גמור אפשר למכור לו. מה שאני יודע ומה שבדרך כלל אומרים, שלחמים לא מוכרים. זה שיבוש, זה מהפחד. יכול להיות. בוא נראה, כן, בטח שהוא מתייחס. יש לך ארגז בירה, אתה תזרוק אותו? לא. אז נראה מה זה ישיים, בירה זה גם כן מעניס. כן. בירה זה חמץ, חייב? כן. נראה, יכול להיות שהוא מביא שיטות, נראה את הנקודה הזאת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.